ויינריב, בת 15.5, לומדת בכיתה י' ממודיעין. יש לי חשבון אינסטגרם עם 90,000 עוקבים כמעט, ואני כוכבת רשת. אני מעלה כל יום תמונה, משתדלת. התחלתי בכיתה ז', התחלתי בעצם מהסרטוני שירה באינסטגרם, עלו לי עוקבים וכתבו לי תגובות, פתחו לי עמודי מעריצים. כשהייתי קטנה גרתי במודיעין, ואז עברתי ליישוב, ואימא שלי רצתה לחזור למודיעין, והיה לי נורא קושי עם זה, פחדתי, ממש דאגתי איך יקבלו אותי שם ואיך יתייחסו אליי ואם אני אסתדר. וכשעברתי בתחילת שנה לבית ספר, אז היה לי המון קשיים בגלל עוקבים באינסטגרם ובגלל כל מה שאני עושה. אז בנות פשוט החליטו להציק לי ולרדת עליי כל בוקר, כל פעם שהן היו רואות אותי. הבנות שלעגו לי היו קצת יותר גדולות ממני. הן היו צועקות לי, דניאל ויינריב, תחתמי לי, בקטע של לילוג. זה גם מקום חדש, ואת מרגישה גם ככה חוסר ביטחון, והן מורידות אותך כאילו עוד. וכל בוקר אני זוכרת שהייתי מחכה לחברות שלי בשער, שיכנסו איתי לבית ספר, כי לא רציתי להיכנס לבד. היה לי כזה חוסר ביטחון להיכנס לבד. זה היה חודש, אני חושבת, ואז החלטתי שאני צריכה לעצור את זה, ושזה לא ימשיך ככה. התלבטתי אם לפנות למורים, ובסוף החלטתי לפנות לאחת הבנות בהודעה, ולהגיד לה, למה אתן עושות לי את זה? כאילו, אני הגעתי, אני ילדה חדשה, וזה שיש לי עוקבים באינסטגרם זה לא אומר שאתן צריכות לרדת עליי ולהציק לי. ואין סיבה שתעשו לי את זה, ומאז זה הפסיק. הרגשתי שעשיתי צעד אמיץ. חששתי מה היא תענה, איך היא תגיב ואם זה יעזור. אבל בסוף החלטתי לעשות את זה וזה עזר. וזהו, הם הפסיקו עם זה. הבקרים שלי היום הם רגילים. אני נכנסת לבית ספר לבד מתי שאני רוצה. אני מרגישה עם יותר ביטחון, יותר חלק, ואני לא מרגישה שונה. המסר שלי לנערות הוא להאמין בעצמן ולא לתת לאף אחד להוריד אותן למטה. ואם אתם רוצות לעשות צעד כלשהו, אל תפחדו. פשוט תעשו אותו.